כאן כל ישראל ברשת ב', השעה 8:10. משעות הבוקר המוקדמות של היום מתחוללים קרבות עזים בין כוחות אוויר ושריון מצריים שנעו לעבר ישראל, לבין כוחותינו שיצאו לבלום אותם. הקול שבישר על פרוץ מלחמת ששת הימים ב-1967 מוכר גם היום בכל בית בישראל. כבר למעלה מחמישה עשורים, יורם ארבל, מי שהחל את דרכו כקריין ברדיו, הפך לפס הקול של שידורי הספורט בישראל. המיליארד בפנים! בקיץ הקרוב הוא יחגוג 80, אבל מי סופר? את שנות הזהב שלו מעביר עם האהבה הישנה והוותיקה לשידור כדורגל, והאהבה היחסית חדשה למשחק הגולף. מה נשמע? הכל נפלא, מה שלומך? בסדר, אתה בבית שלך. Welcome. כן, הבית הראשון או הבית השני? זה הבית השני, אבל הוא בית קרוב לבית. אז מה משותף או מה ההבדל בין הגולף לכדורגל? זה בכלל משהו אחר לגמרי. זה הבדל תאומי, תראי, הגולף הוא משחק של רגיעה, משחק של שקט, משחק של חברים. כדורגל, את יודעת, זה משחק אירובי, רצים, בועטים, נפצעים, פוצעים. כאן הפציעות היחידות שיש זה כואב לך כתף והגב. תלמד אותי קצת גולף, בטח, כן? בטח, אני אנסה כמה שאני יכול. תנסה, אני... אין סיבה שאני לא... נראית לי ספורטיבית. לפחד סווינג ברור. ספורטיבית. ניסיתי פעם והייתי לא רע, אז כן? יכול להיות. צריך לעשות את זה עד הרגשת ההתמכרות. שם ו... לעצור. לא, שם להמשיך. ושם לתת יותר חזק. שם יותר חזק. וואו, יפה כאן. הבאת אותי בדיוק למקום שבו אני מאבד כדורים. אתה צועק לפעמים הללויה? לא. לא? מה, לא היה פעם אחת שהייתה לך, היה לך הול אין וואן או משהו כזה? פעם אחת היה לי הול אין וואן וצעקתי הללויה. הגנה שביתה מתארגנת, וחלפון שולח פנימה את הנחיית, כדור טוב, והכדור בפנים! הללויה! מהלך מבריק של מכבי נתניה, ששולח את מנחם לעמדת הופעה טובה. יבלו! לפגוש אותך פה, בשקט הזה, זה נדיר. הלאה, נרידי. ברוכים הבאים. כן, מה נמצאים? מה נשמע? בסדר גמור. בסדר? ממש בסדר, כן. טוב. כיף לארח אותך. הנה גריאני, והנה מוטלה, והנה מכנס. איזה קבוצה זו הייתה, וואו. וואו. אתה עדיין מתרגש כשאתה מדבר על כדורגל, זה מדהים כל כך הרבה שנים. כמה שנים בעצם אתה עוסק בכדורגל? אני היום חוגג 50 שנה. יש מה לחגוג, אה? כן. אז זה לא היה שידור, בשנת 72 זה היה צילומים בפילם, את יודעת, ועושים כתבה של 3-4 דקות. שידורים ישירים מהליגה שלנו, הראשון היה ב-86. מזרחי בועט! איזה שער! לא יאומן כי יסופר בכל אצטדיון, בכל שפה, מול כל קהל. אז אחרי 5 עשורים שמשדרים כדורגל עדיין מתרגשים? כמו חדש. כמו חדש? כשנכנסים לאצטדיון יש עדיין כמו את חדש. האווירה הזו? כן. אני מגיע הנה תמיד שעתיים וחצי לפני, אני יושב לי בחוץ, שותה קפה, אחרי זה הולך גם, מרגיש קצת את הדשא, הולך למעלית של יבלו ולעמדה. בוא נעשה את זה, בוא נבדוק את הדשא. תראה מה ארגנו לך. איזה כיף. אני מצליחה להתרגש כש... הבית שלי שם. בית שלך שם? כן. היו רגעים שאמרת לעצמך, אני לא מאמין שמשלמים לי לעשות את העבודה שאני הכי אוהב? אין לך מושג כמה פעמים אמרתי את זה. יושב בקאמפ נו, יושב בהייבורי הישן בלונדון, יושב באמירויות, יושב בליברפול. וואלה, משלמים לי בשביל זה. נותנים לי כסף כדי שאני יושב במקום הכי טוב באצטדיון, ואראה את השחקנים הכי טובים בעולם, רואה את מסי פה מתחתיי. מה יותר מזה? מרדונה עם הכדור, על זה מגיעות לו תשואה שלא ספק, וגם על זה... מה היה השיא המקצועי שלך? המונדיאל 86 היה שיא שלא יחזור, לשדר את מרדונה ברגעים הנפלאים שלו, ברגעי הבושה שלו. ומרדונה פנימה! בהחלט היה מונדיאל מדהים. כמה היו מאז? היו בסך הכל 6, אני חושב. 6. בסך הכל המשחק הוא דבר מרגש. אתה לא יכול לזייף את ההתרגשות הזאת. אתה לא יכול לצעוק שער אם זה לא באמת שער.
אם יוצא לי פעם בכמה משחקים איזה גול גדול שמוציא ממני הללויה, זה בגלל שהללויה יוצא ממני. הנה זה בא, כן! גול שלי! 4-3! הללויה! אני אמוציונלי בשידור שלי. ככה נולד, ככה לא בונים חומה. הוא נולד מתוך אמוציה, מתוך זה שכעסתי. אוסטרליה 0, אלי אוחנה בעונשין. משחק נבחרת נגד אוסטרליה, משחק שישראל צריכה לנצח בו, וגם היינו שם, הובלנו במשחק. ושיקה על העבירה של ניר אלון, על אדי קנצ'ביץ'. ואז נעשתה העבירה, ומי שהלך לבעוט הוא שחקן שאני יודע שיש לו בעיטה אדירה. לצ'אבי יעקב זה בעיטה תותח. צריך להיזהר מהאגף הימני של החומה הזו. אני יושב אצלנו רמת גן בעמדה הנוראה שבנו שם גבוה גבוה, והיה לי נוח לראות שהחומה עומדת לא טוב, לא נכון. והזהרתי לפני הבעיטה. אולי עוד שחקן היה עוזר. צריך להיזהר מצ'אבי יעקוס, המרחק הזה הוא שום דבר בשבילו. זה מה שאמרתי לכם, זה מה שאמרתי לכם. ככה לא בונים חומה! ככה לא בונים חומה! זה כל כך הרגיז אותי, כל כך רציתי שננצח במשחק הזה, אז ככה נולד המשפט. והוא הפך להיות מטאפורה לכל משהו קצת פרטאץ' בישראליות, לא? זה נכון. נכנס ללקסיקון, יותר מדי ככה לא בונים חומות יש פה. תראו את הלחץ על השערים שם. יהיה קשה לעמוד בלחץ הזה, ואולי בשלב מסוים יחליטו אנשי המשטרה לפתוח את השער כדי למנוע מחזות כאלה. אני רואה כבר אוהדים שנמחצים שם. הקריירה שלי הביא אותי לכמה פינות, שאחת מהן בקריית אליעזר, הפציעה של אמיר רנד, שנחנק על ידי קהל שלחץ אותו. יש שם בפנים אוהדים שנמחצים, עכשיו הקהל פורץ גם מהצד שלנו. אנשים יבריתו! איזו טיפשות, הם צריכים פשוט לתת לאנשים להיכנס למגרש, לעזאזל. איפה השכל הישר שלכם? חבורת מטומטמים. ברור לי לגמרי שאם לא פותחים את השערים יקרה פה אסון. הרגשתי שמישהו הולך להיחנק שם. כל כך כעס לי. למה זה קורה שוב ושוב? מתי נלמד? מתי נלמד? זה עשה לי לילות של סיוטים. לילות של סיוטים. זה נגמר עם ילד שחייו נגמרו, הוא חי, אבל חייו נגמרו. איזה ביזיון, איזה ביזיון. ככה לא צריכה חיפה לחגוג את האליפות שלה. ב-95 בנובמבר, אתה באולפן משדר ספורט בתלעד? כן, הדקה ה-91. ובסיום התוכנית נכנס אליי העורך, יצחק גליקסברג, נותן לי דף נייר, אומר, תשמע, ירו ברבין. לפני כחצי שעה, בתום עצרת ההזדהות בכיכר מלכי ישראל בתל אביב, היה ניסיון לפגוע בראש הממשלה יצחק רבין. נורו 3 יריות לעברו, ראש הממשלה הועבר לבית החולים איכילוב בתל אביב, מצבו אינו ידוע לנו בשלב הזה. זה היה רגע נורא. רגע נורא. חגיגה גדולה כאן במילאנו, מכבי תל אביב, אלופת אירופה ל-2014. היו קצת רגשות אשמה על שנים שבהם שידרת ולא היית בבית, או ויתרת על הרבה זמן משפחה? האבהות שלי הייתה מוזרה, הייתה אבהות, נטולת אבהות, כי אני בשנים ההן, שיונתן נולד ואחר כך ענת, אני ביליתי בעיקר במטוסים. זאת אומרת, שידרתי את הגביע העולמי ואת אליפויות אירופה, ואני פשוט טסתי מסביב לעולם 8-10 שנים ברציפות, וחלק מהזמן, חלק גדול מהזמן, לא ראיתי את הילדים גדלים. וזה עיקה בך יותר מאוחר? הרגשת רגשות אשמה? כן, אני חושב שהייתי יכול לנהל את זה אחרת. אבל זה היה המקצוע, זאת אומרת, לא הייתה שאלה מי משדר את המונדיאל ב-82. זה שנה אחרי שבלתי נולדה. לא הייתה שאלה, זה לעזור את הבית לחודש. וזה אולימפיאדה, וזה אליפות אירופה, וזה מכבי תל אביב, שידור רודף, שידור רודף, שידור, ואתה מגיע הביתה בעיקר עם הרבה מתנות, כדי לפצות, אבל אתה לא נמצא. פרשת הכדורגלנים והקטינות שנחשפה בחדשות 13. שני השחקנים טוענים, לא ידענו שהן קטינות. תלונה הראשונה במשטרה על אברהם גרנט אחרי העדויות נגדו על הטרדה מינית. יש איזו תחושה שבהקשר של הטרדות מיניות יש איזה ציפוף שורות בכדורגל. גם כשאנחנו רואים את התגובות אחרי התחקיר על אברהם גרנט,
וגם על עומר אצילי, שעדיין ממשיכים להלל אותו, ממשיך להרוויח, לשחק, הכל כרגיל בעצם. נעשה פה בהחלט מעשה שהוא לא מוסרי. מין עם קטינות זה דבר שאסור שיקרה, גם אם אתה לא בטוח שהיא קטינה. הם עשו טעות, שניהם עשו טעות, טעות קשה. אבל אני חושב על הילדות. מה זה עושה לילדות האלה? כמו שאני חושב על הבחורות שנפגעו על ידי אברהם גרנט. ליבי איתן. אברהם יצא מזה. הוא בשלהי הקריירה שלו, הוא עשה המון כסף. אז הוא נפגע, הוא פגע, כנראה. זו לא נורמה שאני יכול לחיות איתה, אבל זה עולמו. הוא משלם מחיר, אין לי ספק בכלל, בתוך תוכו. הכי שלום של הקריירה שלך. הרגע הצורף ביותר אותו ארבל היה שמח למחוק מהרקורד שלו, הוא המונדיאל ב-2014, בו פספס, טעה ופגע לא מעט במוניטין שלו. וכדור חופשי, בזכות אתלטיקו מדריד, ונכנסנו לדקה 20. הפשלה הגדולה שלי במונדיאל הזה היא לא הטעויות, היא הטעות שלא עליתי על מטוס אחרי שבוע. טעות, טעות קשה. שעלתה לך במחיר יקר. עלתה לי מחיר יקר, אני חזרתי לארץ, פוטרתי מכל תחנה ששידרתי בה, בבושת פנים האמת. ומה קורה ביום שאחרי? איך אתה מתמודד עם כישלון כזה? הייתי באבל כמעט שנה. מה זה אומר? המשכתי לעבוד, אבל קודם כל היה לי אלבון מהדרך שדברים נעשו. לא הרגשה של אוקיי, אתה מבוגר, אתה זקן וזורקים אותך, אלא כאילו להצמיד את זה לכישלון במונדיאל, שהיה כישלון, אני מודה. מה, חשבת שזה נגמר ב-2014? כן, הייתה לי תחושה שהקריירה שלי נגמרה. אחרי שנה החלטתי שאני יוצא מזה. אחד הדברים שמוסיפים לו התרגשות ואתגר חדש בחיים הוא פרויקט שידורי הספורט לעיוורים. מקור ההשראה לפרויקט הוא אלוף הגולף העיוור זוהר שרון. היי זוהר, היי שמשון. אהלן. אהלן. כמה שנים אתה מכיר את יורם? אני חושב שאתה בן 40, אני בן 70, 30 שנה. משהו כזה נראה לי. האמת היא שהכרתי את זוהר באמת לפני הרבה שנים, הוא פלא אנושי. הוא אלוף עולם, כן? לשחק גולף כשאתה לא רואה, זו תופעה שקשה להסביר אותה. הוא עושה את זה, יש לו תנועה יותר טובה משלי. אלוף עולם בגולף, שבע פעמים לעיוורים, כן? שבע פעמים זכית באליפות עולם? כן, אבל שחקתי איתו לפני חודש, קרא אותי. כשפגשתי את זוהר, כל פעם שהייתי רואה את זוהר פה, בשנה, שנתיים האחרונות, התחלתי לחשוב על נגישות של שידורי ספורט לעיוורים. אמרתי, איך בן אדם שאוהב כל כך ספורט, הוא לא רואה ספורט, הוא שומע. ולפני חצי שנה ישבתי פה בגולף עם ידידה, נורית נוי, ואני אומר, תגידי, למה לא נעשה שידורי ספורט? הוא אומר, אתה יודע מה הרעיון? ואנחנו כבר 3 חודשים עובדים על הפרויקט הזה. זה עולם חדש, אני נרגש, כי אני מעולם לא עשיתי, אני מתאמן בבית עכשיו. ישבתי אתמול, ראיתי משחק של מכבי חיפה בטלוויזיה, ושידרתי אותו לעצמי, איך הייתי משדר אותו לרדיו. הכדור עכשיו אצל השוער, שם אותו על קו החמש, לוקח 5 מטר אחורה, מחפש מי פנוי, מסתכל קדימה עכשיו, רץ אל הכדור בועט. הכדור ארוך מאוד, עובר את מחצית המגרש, חבורה של שחקנים נמצאת שם, אבל מושיקו עוצר את הכדור. מושיקו עוצר את הכדור, מסתכל ימינה שמאלה, מחפש למי למסור. יש לו 2 אופציות עכשיו, בצד ימין נמצא יעקב, בצד... זה השידור. ככה צריך להיות. יאו, איך זה מרגש. וואו. אני אומר לך, אני מאוד אשמח אם הוא גם ישיר, הוא יודע. אני אצבע את השלכת בירוק, אם רק תאמרי. בזמן הגיוס ללהקת הנחל, חשבתי שתהיה לי קריירה של זמר. אבל מהר מאוד הבנתי שזה לא בשבילי העסק הזה. זהו, אחרי שנה ורבע, חזרתי את המפתחות, אמרתי תודה רבה, ונהייתי נחלאי, כמו כולם. אם רק תאמרי דה-בדה-בדה-בדה-בדה-בדה-בדה-בדה. וזו הייתה החמצה, הקריירה המוזיקלית? לא, מה פתאום. לא הרגשתי ככה. לא ראיתי בזה קריירה. ערב טוב ושבוע טוב מאולפן עשור של ספורט. בעוד כמה חודשים אתה בן 80, מה זה עושה לך? זה עושה לי 50 שנה של שידורי ספורט. מעבר לזה, זה מספר כרונולוגי.
ההשפעה היחידה היא המרחק שאני מכה בגולף, אבל זה לא קריטי. מרגיש מעולה. אתה לא נדהם מהמספר הזה? האמת זה מפחיד, כי זה השלב שאתה מתחיל לראות את האור בקצה המנהרה והוא מתקרב. אבל תשמעי, אני מנסה למצות את החיים, ליהנות מהילדים ומהנכדים ומהבית, המשפחה, ולעשות מה שאני אוהב, בעיקר. שים שם לעבודה. יפה מאוד, יפה מאוד. יפה, יאללה, תקעו חבר'ה. וואו, כל הכבוד. אם היית צריך לבחור, פעם הבאה, בגלגול הבא, אתה בוחר להיות טייגר וודס או מרדונה? מרדונה, בי פאר. למה? תראי, טייגר הוא הבא, זה בן אדם, זה מין יצור שנברא במין צורה כל כך מושלמת, שאני בחיים לא הייתי יכול להיות. אתה לא מתחבר לזה. אבל מרדונה יכולתי להיות. למה לא? אולי עוד תהיה? לא, כבר לא. כבר לא? יש דברים שכבר לא תהיה. לא. את ניגשת לכדור? כן. מכוונת את זה לחור וחובטת בעדינות, בעדינות. בראבו. בראבו. לא, אני רוצה איזה הללויה. אין הללויות. זה, הללויה זה מתכניסים משם. אוקיי. מכאן זה קלי קלות. מה אתה מאחל לעצמך? לשחק עוד הרבה שנים גולף ולשדר כדורגל כמה שאני יכול. כל זמן שהראש יעבוד, כל זמן שהמיתרים עדיין עובדים, אני אשדר. או שיזרקו אותי. מקווה שלא. אחד מהשניים.